דימונה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, אני בחרתי בשיעור שמאוד מאוד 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 יקר לי. מאוד יקר גם לתקופה הזו, לכל אחד ואחד מאיתנו. אבל אני לפני שאני אגע בנקודה של השיעור, אני חייב לגעת באיזה נקודה מסוימת שבה אני כבר שנים על גבי שנים דורש את הנקודה הזו. אם זה לפני חמש שנים באשדוד דיברתי על זה, אם זה בשנים האחרונות אני מדבר על זה ובכלל. וחשוב לי לפני שאני אביא את הנקודה של השיעור שהכנתי לכם, נקודה מאוד שחשוב לי פה להעביר אותה לכולם. רבותיי, מי שעוקב אחריי אחרי כל השיעורים שלי יודע שאני לא מדבר בלי מקורות. אני לא מדבר בלי מה שכתוב. אין דיבורים באוויר. ואני רוצה להגיד לכם שלאחרונה, בצער גדול, כן, לצערי, יש הרבה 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 שמתאים את הציבור. יש הרבה שקר ומרמה בציבור. אני טוען את זה במשך שנים, רוני, אם יש אנשים שהרסו את הדת הזו, ויש, זה אנשים שמייצגים את הדת הזו. זאת אומרת, אם יש ויש ויש לא מעט, מי שהרס את העולם התורני זה רבנים. לא כולם, חס שלום. אבל הרבה מאוד מהם. אני אתן לך דוגמה אחת פשוטה, למה יש הרבה אנשים שאני מפריע להם בעולם התורה, או בעולם התורני שהם כביכול שייכים לו. הם לא. התורה היא דבר נקי מאוד. אני אתן לך דוגמה אחת מיני רבים, שתבין אותי למה אני, על מה אני מדבר, ואחרי זה כמובן אני אדרוש בעזרת השם את השיעור שלי. יש גמרא, שהגמרא, ולא אחת, יש כמה גמרות, והגמרא דנה בעניין של עין הרע. האם יש עין הרע? האם אין עין הרע? אז הגמרא דנה בפעם אחת על זרו של יוסף, אני לא יכול לגעת עין רע. והבאתי את כל הגמרות כבר בעבר, מי שלא עוקב ולא רע, אז חושב שאולי אני לא יודע. יש דברים שאני לא יודע, אני עוד יודע, בעזרת השם שיגדל. אבל ואבל גדול, מי שאומר שהוא יודע הכל לא יודע, ודאי שהוא לא יודע. ומי שאומר שהוא לא יודע, אני עוד מאמין איפשהו שאולי שהוא יודע. כי מי שיודע לא אומר שהוא יודע. בחיים זה מי שמדבר הרבה, סימן שאין בו כלום. הגמרא אומרת, קופה מלאה, תנער אותה ותשמע שקט. אבל קופה עם שקל בפנים, מטבע אחד קטן, תנער אותה ואתה שומע טה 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 פה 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 פה, מלא רעש, אין בה כלום. יש גם אנשים כאלה בדורנו, יש אנשים שמדברים גבוהה גבוהה ואין בהם כלום, ויש כאלה שמדברים באמת את מה שצריך לדבר ופשוטים, כנראה שיש בהם הכל. אני רוצה להגיד לכם משהו. שאני בא וטוען את הטענה של הגמרא על עין הרע, זה לא טענה של רונן. זה טענה של הגמרא. פשוט יש אנשים בזויים, עזויים, שלא יודעים איך להרוויח כסף. אז הם באים ואומרים שיש עין הרע על האדם. ואז אפשר לעשות הרבה כסף על אנשים. כי רוב האנשים בעולם רוצים להסתמך שהכישלון שלהם לא בגלל עצמם. הרי אדם לא אוהב להגיד נכשלתי. לא אוהב להגיד טעיתי. אפילו אייל גולן שר טעיתי. יהודה אמר צדקה, טעיתי. מודה ועוזב ירוחם. אבל אנשים בדורנו לא אוהבים להגיד טעיתי. הם לא אוהבים להבין שגיתי, הבעיה היא אצלי. עשיתי משהו לא נכון. הסתכלתי על מה שאסור, כנראה דיברתי לשון הרע, כנראה אמרתי מה שאסור להגיד. הוא לא יודע להגיד טעיתי, אז הוא מטיל את האשמה על הכישלון שלו בכולם. הוא דפק לי עין, הוא שם עליי עין, והוא כישף אותי. רבותיי, תקשיבו לי טוב, מי שיהדות בקרבו ונשמה יהודית בו, תאמין רק בדבר אחד. הקדוש ברוך הוא חזק מכל בשר ודם. הקדוש ברוך הוא עיני השם יותר חזקים מכל עיני בני אדם. המכה הכי גדולה שלנו שאנחנו מאמינים שיש מי שיכול להרע לנו.
אתה מסיר את האמונה מהשם יתברך, ואז יכול להיות עליך את כל הצרות שיפלו עליך. למה? אתה השם. הגמרא אומרת, נכנסו שניים לבית העלמין. אני אקצר את זה כי יש לי כבר שיעורים ארוכים על זה, אני לא מתכוון בגלל איזה תמה אחד שכותב כמאות בטיק טוק, מנובל, גאוותן, שרוח, אח של ישו, החורג. אני לא מתכוון בגללו ככה שיעור שלם להתעכב עם אח שימו. אני רק נותן לכם דוגמה קטנה להיגיון יהודי בריא ונכון. תקשיבו לי, תקשיבו טוב. הגמרא אומרת שניים נכנסו לבית העלמין, קדושי קודשים. אמר זה לחברו, תגיד לי, מה זה כל השוכני אפר פה? מה זה כל המתים? למה הם יושנים פה? למה הם מתו? מה הסיבה? אמר לו, 99 מהם כאן בגלל שמתו מעין הרע. זאת אומרת, מכל 100, 99 מתו מעין הרע. זו הגמרא, יש לזה עוד. עכשיו, אני לא רוצה, אני הבאתי את זה כבר בעבר, לא רוצה לחזור על זה. אבל רק לסבר לכם את האוזן. קל קדוש, מי שרוצה לעשות מהתורה סחר מחר, אז הוא בא ואומר, כולם מתים מעין הרע, עין הרע זה דבר חזק, עין הרע זה משפיע, עין הרע זה דבר גדול, עין הרע אתה נותן לך עליה אחר העין, בוא נעשיר לך את העין. הסרת העין עולה בין 100 שקל ל-7,500 דולר, ככה פלוס מינוס, וכל מיני הסרת כישופים וכל מיני זה, ועין הרע, ולנקט לך את הבית ולתאר לך את הבית, הכל סחר מחר. אני כשמדבר על זה, אני פוגע בהם מאוד, אבל לא פוגע בהשם. למה? כי אתם פוגעים בהשם. שאתה מאמין שהוא יותר חזק מהוא, ושהעין שלו יותר חזקה מהעין של מי שמסתכל עליי, אתה פוגע בהשם, לא אני. עכשיו תשמע דוגמה יפה. נניח ופשט הגמרא כמו שמובנת, למי שמובנת לא נכון, ש-99 מתוך 100 מתים מהעין הרע. הרי כמה צריך להיות אדם חסר הבנה לא להבין שזה לא כך כתוב בגמרא. אלא הגמרא מביאה ש-99 מתוך 100 מתים בגלל העין הרע. מה זה אומר? זה אומר פשוט ש-99 מתו כי העין שלהם הייתה רעה על אחרים. הוא לא יכל לחיות עם זה שהוא מצליח וזה מצליח וזאת יש לה ולהי יש. מרוב שהוא קנאה לאחרים, הקנאה אומרת הגמרא מקצרת ימיו של האדם. שאדם מקנה במישהו רוני, אז אוטומטית קשה לו לחיות עם מה שהשם נתן לו, כי הוא לא מסתפק במה שהשם נתן לו. לא טוב לו ממה שהשם נתן לו. הוא לא אומר תודה על מה שיש לו. הוא תמיד מסתכל על מה שיש לאחר, ומזה שהוא מסתכל על אחרים, ותמיד אומר שלא הוא טוב, ולא טוב, ולא יש, ולא יש, ולי אין, או לי חסר, ולמה אני לא קיבלתי. הרי כתוב שהגמרא, השם שונא את הקנאים. למה? כי אם אתה שונא את מה שהשם עשה בעולם, אתה לא מסכים איתו. אם פלוני קיבל והשני לא קיבל, והשני מקנה בפלוני שקיבל, אז מה השני? תבין, למה השם שונא קנאים, רוני? הייתי בשיעור בדימון לפני זה מקודם. והרבה אנו שם שאלות תשובות יפות. למה השם שונא קנאי? למה השם מתאהב את הקנאי? רק מסיבה אחת. כי אתה חולק על מה שעשיתי, אומר השם. אתה חולק עליי. אני הבאתי לרוני פלוס, הבאתי לאו מינוס, הבאתי לאו פלוס בגדול, לאו מינוס בענק, ואתה חולק עליי שאני מנהל את העולם שלי, לא טוב. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא לא יודע חשבונות, הוא לא מנהל חשבון טוב, הוא לא רואה את החשבון נכון, אתה רואה יותר טוב. אתה טוען למה הוא קיבל ואני לא, למה מגיע לו ולי לא. זאת אומרת שאתה, על מי אתה חולק? על מי שעשה את זה. זה השומר, שאתה חולק עליי ואתה לא מסכים איתי, אני שונא אותך, למה? כי אתה כופר בי. כפירה בהשם, זה עבודה זרה ממש. עכשיו תקשיבו. שהגמרא אומרת 99 מתו מעין הרע. יש רוצים להגיד 99 מתו כי שמו עליהם עין. אז אני שאל אתכם שאלה, מה יותר הגיוני? מה יותר הגיוני? תקשיב, מה יותר הגיוני? נניח ומתוך 100, 99 מתים מעין הרע. מה זה אומר? שאחוז אחד, אחד, שם על 99 עין, נכון? בפשט של אותם תמאים, קבליסטים, מחשפים, רואי דברים, כותבי קמאות, מסירי עיניים, עם מחשימם, לטענתם, לפי הגמרא הזו, אחד דופק עין ל-99. אני אשאל אתכם שאלה דימונה, בסדר, תראו סברה יפה. אפשר לחלוק על זה? אני מוכן לדון. כמה תושבים יש בדימונה? צור אמר לי 40 אלף.
בסדר? עכשיו, תהיו, אני רוצה שתזרמו איתי לפי הראש לכם, לא שלי. אני רוצה לשאור שאלה אירוני. בדימונה יש 40 אלף תושבים. אחוז אחד מתוך 100%, כמה זה? 400. עכשיו תענו לי בכנות רבה, בבקשה ממכם. דימונה תפעילו שכל, היגיון, בריא. האם 39,600 איש בדימונה יכולים למות כי 400 מקנים בהם? כן או לא? האם יש פה 39,600 שכל ה-400 צריכים לקנות בהם? רוב דימונה עשירים, מוצלחים, עם מייבחים, ראשים גדולים, מצליחנים ענקיים, חיים בפאר ענק, מאושרים מאוד. האם הרוב אנשים פשוטים או הרוב אנשים מצליחים? אם הייתי אומר לכם שיש פה בדימונה 400 איש שאין להם כלום והם מקנים ב-39,600, הייתם אומרים לי שאני עזוי. לפי הגמרא הזו ש-99 מתים מתוך 100 אנשים מעין הרע, זה 400 איש בדימונה שפירקו עם העין שלהם בקינה 39,600. לפי מה שאני סובר, שהגמרא באמת סוברת שהיא לא מתואמת ולא מתאימה לתמאים ישו של דורנו, אז הגמרא אומרת שיש 400 מצליחים בדימונה, מאוד גדולים, בעלי עסקים מצליחים, יש להם הכל מהכל, רואים בהם שהם שלמות, הלוואי על כולנו חיים כאלה, ו-39,600 מקנים בהם. זה נשמע יותר הגיוני? הרבה יותר הגיוני. מה יותר הגיוני? ש-39,600 מקנים ב-400 איש, שהם באמת יש מה לקנות כביכול? או 400 איש מקנים ב-39,600? בוא נניח שיש עין הרע. אז מה ההיגיון יותר? מה הסברה? שמי מקנה במי? הרוב במעט. נכון? זאת אומרת שהרוב מקנים במעט, ובגלל שהם מקנים באותה מעט, הוא פותח עסק ומצליח, אז יש איזה 100-200 איש שבא להם למות. עכשיו, מה אתם אומרים? מה ההיגיון? מה ההיגיון? תענו לי שוב. נגיד במדינה שלנו, רוני, בקולקטיב כמה איש יש? 9 מיליון. מה אתה אומר? 8 מיליון. ותעשה לי חשבון, 9 מיליון פחות 90,000. כמה זה? 8,110,000. לא. 8,910,000. מה לדעתכם? 8,910,000 מקנים ב-90,000 איש? או 90,000 איש בישראל מקנים ב-8,910,000 איש? זאת אומרת, בוא ניקח את כל המדינה כאוכלוסייה. מה לדעתכם הסבירות הגדולה יותר? מי מקנה במי? הרוב ב-90,000 או ה-90,000 בכל הקימת המדינה? מה הסברה? שהרוב מקנה במעט, נכון? זאת אומרת, מתוך 199 מתים, ממה? מזה שהם קינו באחד הזה. לא אחד קינה ב-99. אז מפה אתה למד שה-99% מתים מעין הרע, מתוך 100, בגלל שהניהם הייתה צרה באחרים. כי הייתה לו עין רעה. מה זה עין רעה? זו עין צרה. זה שהעין שלו לא טובה לראות אנשים שטוב להם ומצליחים. על זה הוא בא לו למות והוא מקצר חיים. פשוט. אז זה ככה היה כדי לסבר לכם את האוזן. דרך אגב, דבר שני. למה ביוסף לא שלטה עין רעה? כי יוסף לא היה פגום. אומרים בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. למה? כי יוסף לא היה לו פגם. אם ביוסף היה פגם, אז בסופו של דבר הוא היה נפגע. למה אף עין לא יכלה לפגוע בו? שום כללה לא יכלה עליו. שום איחול של מישהו רע לא יכל עליו. כי יוסף היה שלם במצוות. שלם במידות, שלם במעשים, ישר ולא גזלן, לא עקום, איש טוב. זה היה יוסף. אז שאתה יוסף, אתה אדם שמוסיף, אתה אדם ישר,
אז לא שולט בך עין הרע. לכן מה כתוב? מזרו של יוסף לא שולטת עליהם העיניים. מה זה זרו של יוסף? כל מי שהולך ביושרה. מפה אתה לומד שמה שמפיל את האדם זה לא העין של מישהו, זה הפגמים שלך, זה הטעויות שלך, זה זה שאתה עושה לא נכון, זה זה שאתה עושה מעשים לא טובים, זה זה שאתה הורס לאחרים, זה זה שאתה מחטיא אנשים, זה זה שאתה מלכלך על אחרים, שאתה לא יודע מה אתה עושה, אתה פוגם. כשאתה פוגם, אתה בעצם פוגע בעצמך. לא שולט את עין הרע על זרו של יוסף. זה עוד גמרא שהם לא מספרים אותה. מה זה זרו של יוסף? כל מי ששמור בברית, כל מי ששמור בעיניים, כל מי שנשמר, כל מי ששומר על עצמו. אדם ששומר על עצמו, אין מצב שהוא ייפול. אין סיבה להפיל. כשאתה לא שומר על עצמך, בעצם מה שאתה עושה זה אתה נופל מהטעויות שלך. אז שאדם נופל, רוני, שיפסיק להיות כופר. לא מספיק שאדם נופל, הוא עוד מוסיף כפירה לנפילה. כשאתה נופל, תגיד, האבונות שלי הפילו אותי. המעשים הרעים שלי הפילו אותי. הפה המלוכלך שלי הפילו אותי. העיניים הטמאות שלי הפילו אותי. זה שאני נגעתי במי שאסור הפיל אותי. אני הפלתי את עצמי. לא שום עיניים של אף אחד עליי, כי עובדה ראייתית. אתה יודע כמה שחקני כדורגל יש בעולם? קח את כל המצליחים הכי גדולים בכדורגל. הכי גדולים. קח את כל השחקנים הכי מוצלחים בארץ. ערן זהבי, אלי אוחנה, לא יודע מה, תגיד שמות בעבר, בהווה, לעתיד. יש את האוש עכשיו בחוץ לארץ, באנגליה, איך קוראים לו? סלמון. קח את בניון, קח לכל הדורות שחקנים מאוד מצליחים. קח מצליחים. כמה קינו בהם, או כמה הם קינו באחרים? באחוזים. הבנתם את השאלה שלי? זאת אומרת, מתוך ה-100% שחקנים שהצליחו, שכל היתר מקנים בהם, מבחינת אחוזים, כמה שחקני כדור יש בעולם? מיליונים. כמה מצליחים? אלפים בודדים. זאת אומרת, גם פה יש מין 99 מול אחוז. בסדר? מבחינת הצלחה, הקנאה, כמה בסי, זה לא יש אותו כל יומיים, זה כל שחקן מצליח, יש אותו ב... עכשיו, קחו את השחקנים שרצו להיות כמו ובסוף לא הצליחו, הם נכשלו, נפלו, סיימו את הקריירה מהר. קחו את אלה שכן הצליחו, עד הסוף שיחקו ועשו ובעטו והכניסו גולים. זאת אומרת שגם בעניין הקינה, במדד הזה של דוגמה שחקני כדורגל, מי שמקנים בו, כביכול עם הגמרא הנכונה, 99 ימי המתים, מעין הרע, אז היינו צריכים לראות ש-99 שחקני כדורגל נפצעים, גומרים קריירה בסי, כי איזה אחד קינה בהם. זאת אומרת, הבנתם את הסברה הזו? שזה אלה שלא הצליחו ה-99 כמו אותו אחד, הם גמרו קריירה מוקדם, כי הם קינו באחד הזה. הם לא הצליחו כמוהו. זה, בכל דבר שנלך על זה, זה בדיוק זו הנוסחה. אני אתן לכם את זה כמטאפורה, כן? דבר שני, אני רוצה להגיד לכם משהו. דיברתי מקודם על הבן פורת, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. אני חייב לספר לכם משהו. משהו מחריד, רוני, אני חייב שתדעו את זה, כי אני רוצה להציל פה אנשים, כי אחד האבונות הכי גדולים שאסור לעבור עליהם, עדיף למות ולא לעבור עליהם. שלושה, יארג ואל יעבור. אחד מהם זה עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? שאני עובד כל דבר אחר חוץ מאת השם. שאני מאמין בכל כוח חוץ מהכוח של השם. זה נקרא עובד, עבודה זרה. אם אני מאמין שאתה תציל אותי ולא הוא יציל אותי, אני נקרא עובד, עבודה זרה. אם אני מאמין שהעין שלך עליי, רוני, היא יכולה לפגוע בי ועיני השם שמעליי לא ישמרו עליי, זאת אומרת שאני מפחית מהקדוש ברוך הוא את הכוח שלו מעליי, אז אני נותן לך כוח להיות עליי. כי יש אומר, שמה, או אני עליך, או הוא עליך. במי אתה מאמין שיכול? אני מאמין בו. אז הוא אומר, הוא לא יכול עליך. אם אתה מאמין שהוא יכול עליך, סימן שאין לי מה להיות מעליך. פשוט. עכשיו עוד דבר, שנדע ונסבר את האוזן. סיפור מהחיים. בא לי בחור אחד, שהיה אצל מסיר עין באופרת.
מסיר כל מיני עיניים בדברים. אמר לי, רבנו, הייתי, הראה לי כמה עיניים יש לי וכמה עיניים היו עליי. ואני כזה, וואו, כל הכבוד. אמרתי לו, תראה, יש לי שאלה. נכון שעכשיו באת אליי אחרי שהוא הסיר ממך? זה היה לפני כמה שנים. הוא בא, הראה לי את האופרת ואמר לי, תראה איזה גוש, תראה צורות, תראה מה הסירו ממני. אמרתי לו, הצור, אמרתי לו ככה, צדיק, אני אוהב אותך. אנא ממך, אם עכשיו היית אצל מסיר עיניים, מסיר כישוף, סימן שאתה עכשיו הוסר ממך כל העיניים. זאת אומרת שעכשיו שהאופרת עושים מעליך, מעל הראש את האופרת, זה צריך לצאת שטוח, או איזה עיגול. בלי פיצוצים, נכון? כי הסירו ממך. אתה לא צריך כל 5 דקות 10, נכון קושקוש? אתה משם לכאן, מה עשית? עליתי לאוטו, איך הרגשת? חרטוט של הרגשה. וואי, הרגשתי כאילו הסירו ממני, אין בעיה. עכשיו תשמע, יש 3 אנשים שאני מכיר שמתעסקים בזה. לא משנה כמה עולה, קח סכום ממני, רק כדי להציל אותך, אני מוכן לשים 5. אחד מהם לוקח 101, השני לוקח 260, השלישי לוקח 780, 770, לא יודע, כמספר הגלגל המזל, 777. לך אליו, קח ממני על פי המתנה, לחיים שלי. מה נעשה? לך לכל אחד ותגיד לו שאני באתי להסירה, אני מרגיש שיש על העיניים. ואתה תראה שכולם יעשו לך את אותו תרגיל, ואתה תראה פיצוצים ועיניים. ואני לא מבין. הרי אתה מבין שאם הסירו לך מקודם, אז הסירו לך, אז אין יותר. אז לא אמור להיות. אמר לו, אם אתה אוהב אותי, תעשה את זה, ואז נדון על העניין של העין הרע. ובאמת, רוני, הוא נסע לבני ברק באיזה מקום. אחר כך נסע ליד בני ברק במקום שנקרא פרדס קץ. ואחר כך הוא נסע לעוד איזה מקום, ועשה בשלושת המקומות האלה 10 עיניים, וכולם אמרו לו, תראה איזה עיניים היו לך, פה הייתה אחת, הסתכלה, פה היה זה רעה, הסרתי לך, והוא שאל אותו, מה שאמרתי לו, זהו, אין עליי יותר עיניים, איזה עיניים, אתה נקי, אתה מצוחצח, ניקיתי אותך, תבוא פעם ב, כי אתה בטח איש מצליח, הוא לא יודע מה הוא עושה, עכשיו זה כלום, עובד מפעל, מלגזה. שמת על פייה שהבאתי לו חזר ואמר לי, רבנו, חרת ברת. אמרתי לו, חרת ברת בגדול. פשוט, כשאני מדבר על זה, זה כואב להם. למה? כי אני לוקח להם את הפרנסה, הנוכלות שלהם. אני פוגע להם בנוכלות שלהם על עם ישראל. כי הרי הם מסירים מאיתנו את הפשוט שבפשוטים. איך מסירים את כל הרע מאיתנו? זה דקה. זאת אומרת, רוני, גם אם ניקח את הגמרא, את הסברות, את המפרשים, את ההיגיון היהודי, הנורמטיבי, השקול, נבין דבר אחד, שאין דבר כזה עין הרע שיוכל לשלוט עליי, אם אני מעשיי טובים וישרים, ואין דבר כזה שאני יכול שמישהו יסיר מעליי עין, אם אני פשוט עושה מהלך פשוט שכתוב בכל התורה שזה תשובה. הרי מה זה תשובה? תשובה זה שינוי מעשה. אני בא להשם, אבא, עשיתי טעות, אביתי, חטאתי, פשעתי, אני יותר לא אעשה את זה. אבא, אני מבטיח לך, אני אהיה יותר טוב מהיום. בוכה, מתוודה, מתחרט, מקבל על עצמו יותר לא לחזור על אותו חטא. והקדוש ברוך הוא אומר, שפכתי עליכם מים טהורים ותיארתי אתכם ואתם טהורים. אדם בא לכיפור, תראה איזה ראייה. בכיפור עושים לך ניקוי עיניים? בכיפור עושים לך עופרת מעל הראש? עכשיו, בכל הכיפור שהשם מחה לנו על כל האבונות, האם מישהו הסיר לנו מאותו יום את העין? בא, עשה 10 כישופים? הבאנו שם איזה פדיון נפש? עשינו איזה משהו? כלום, שום דבר. מה עשינו? תפילה. הראיה שהקדוש ברוך הוא יכול למחול לך על ידי תפילה, על ידי קבלות, על ידי תעניות, צומות, לא יודע מה, משהו. קבל על עצמך לעשות תשובה, והשם מוחה לך. מי פה מאמין שאחרי כיפור הוא נקי? כולם אני מאמין, נכון? אם לא, לא הייתם שומרים, נכון? אז אתם מאמינים שעכשיו אתם נקיים, תיאורים חדשים? כן. מה עשיתם? 10? שילמתם? כלום. יום התפללתם. פשוט, איך אותם נוכלים התפרנסו? איך אותם נוכלים ימחרו כל מיני כמאות, תמאות? איך הם יעשו כספים עלינו?
על ידי שהם יגידו לנו שיש לנו עין עלינו, שהם יסירו אותו מאיתנו. זה כפירה ועבודה זרה. זה להסיר מאיתנו את האחריות שאנחנו לא בסדר. זה להטיל אחריות בזה שמישהו דפק לי עין. זו עבודה זרה. אני לא מבין, בן אדם בא עם אבון פלילי חמור, היה עם אישה נשואה. בא הרב אומר לו, אוי, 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 איזה אבון, איזה אבון, אוי. מה, הוא יודע שזה אבון פלילי. אם תרצה, אומר, אני יכול לתקן לך את האבון $7,000. ממתי ראינו בכל התורה רבנים, ראית פעם בתורה, 5 חומשי תורה, ראית פעם תיקון, ראית פעם רב מתקן, שמעת פעם על רב שמסיר עין, לוקח מחוות ואופרת ועושה בום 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 זיקוקים של עצמאות? לא ראית את זה בשום מקום, לא בתורה נביאים כתובים, לא בחזל הקדושים, אין את זה. עבדו עלינו, שקרים אותנו, כי לדעתי, ואני אומר את דעתי, הדת הזו, הפכו את הדת היפה הזו לקט, הפכו אותנו לקט, הסירו מאיתנו את האמונה התמימה בהשם, את העבודה התמימה לחזור בתשובה. אבל שאני אומר לך שעל אשת איש ועל כל אבון שעשית, יש לך דקה לעמוד בצד לעשות תשובה, אין מזה רווח. אז הכניסו לנו את כל התומה הזו של העין הרע, והכישופים, והזה, והגמרא אומרת, כישוף לא עובד על מי שמקיים תורה. נכנס אותו חמור למים, אותו, והתפורר. אבל כדי לעשות, להוציא ממך, למצוץ ממך, להשוק אותך, אז ישר נותנים לך, יש עליך עין. אתה מחושב. הרבה מקנים בך. כל רב שני שמישהו מביא לו חבר ואומר לו, רבנו, זה איזה קבלן, זה איזה מישהו, זה אחד, רבנו איש, כזה. אז הרב, מה אומר לו? כי כנראה מישהו מה אומר לו? הרבה מקנים בך. יש לך הרבה עיניים. ברור, הוא מצליח. איזה עין יכולה על בן אדם? ממתי ראינו שחקן כדורגל מצליח? ששובר רגל מעין? רובם מצליחים עד 120. כמה עשירים על מייבח? על מייבח עשירים, הרי אמורים כל העולם לקנות בהם. רכב של 2 מיליון לעומת 30, 40, 50, 200 אלף. כמה נפלו מהמייבח לפי הסברה של 99 מ-100? כל 100 מייבחים שיש במדינה, 99 בעלי מייבחים צריכים לעשות תאונת דרכים או למות או לפשוט רגל. לא, אולי אחד מ-100 שעשה טעות בעסקים. כל היתר ימותו כי העיניים שלהם צרה על אחרים, זהו. עבדו עלינו, חרטטו אותנו. אדם שמאמין שהוא נכשל כי יש עליו עין, שתדעו לכם, לא רק שהוא נכשל, הוא גם כופר בתורה. כי אתה לא רוצה לקבל את הכישלון על עצמך. אתה לא רוצה להגיד, אבא, טעיתי. הרי מי שאומר טעיתי, הוא מעלה עצמו לדרגת יהדות גבוהה. מילה לומר טעיתי, זה דרגה גבוהה ביהדות. זה, על שם כך קוראים אנחנו יהודה. אדם שאומר, העסק שלי לא נפל כי שמו לי עין, אתה כופר באלוקים. העסק שלך נפל כי אתה לא מתנהל נכון, כי אתה לא עשית מהלכים נכונים, כי אתה חוטא בעצמך, אז השם יפסיק לך את הצינור שפע. מה הקשר עיניים של אנשים? מה הקשר דפקו לך עין? אתה דפוק בראש. שאתה שם תמונה באיזה מקום ואומר, בזכות התמונה הזאת, אתה מה זה? שאתה שם איזה כלי בבית ואומר, הכלי הזה זה המזל שלי, אתה עובד עבודה זרה. יש אנשים שמאמינים שהפיל בבית יביא להם שפע. אתה יכול להיות עם כיפה, עם מזוזה, סלחו לי אהובים שלי, אתם באתה בגדר כופר בתורה. לא הבנתי, מי מביא לך פרנסה? הפיל או הקדוש ברוך הוא? מי לוקח לך את הפרנסה? ההוא עם העין או הקדוש ברוך הוא? אל תאשימו אף אחד אף פעם, תאשימו רק את עצמכם. זוג שחס ושלום לא הולך לו, אז שלא יאשים, שמו לי עין,
עשו לי שחור. לא, לא, רבותיי. לא הולך להם ביחד, כי או שהוא בוגד או שהיא בוגדת, או שהם לא בעלי מידות טובות, לא מסתדרים, לא מכבדים, לא מעריכים, הם פשוט לא בני אדם אנושיים בבית, אז לא הולך להם, פשוט. התורה היא כזו פשוטה, כזו נקייה, כזו יפה, תימו אותה, גמרו אותה, הרסו אותה, החריבו אותה. זה ממש ממש, תדעו לכם, זה נושא שממש ממש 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 היה חשוב לי. להעביר אותו קודם כל כאן בדימונה. אני אוהב אתכם. אני רוצה שתפסיקו להאמין בעבודת אלילים. אנחנו נהיינו עובדי אלילים. תאמין, מעשיך יקרבוך או מעשיך ירחקוך. תאמין, העושה טוב, הקדוש ברוך הוא משיב לו בטוב. השם ילך איתך בטוב, שתלך איתו בטוב. באה לי בחורה. ברוך השם, חוזרת בתשובה, רוני. לא שינתה את הצורת לבוש שלה וההתנהגות שלה. אבל היא באמת עכשיו מאמינה לעומת פעם. ואומרת לי, בת 30 ומשהו, 40 כמעט, אומרת לי, אני יודעת שיש עליי עין חזקה. אמרתי לה, למה? אמר לי, כי לא יכול להיות שאני כבר 4 שנים קובעה להשם יתברך, ו4 שנים האלה אני לא מוצא את הזיווג שלי. אמרתי, אני יש לי שאלה, צדיקה. את שומרת נגיעה, מה זה קשור? אמרתי לה, ברור שזה קשור. גברים, זה טרף. אם נתת לו לגעת, שכחי מטבעת. אבל אם תגידי לו טבעת, יש מצב שאחר כך לגעת. את מבינה? הם לא רואים בה חוזרת בתשובה. אבל איך יכול להיות שפתאום הוא לא רוצה אותי? כנראה שהתנהגת לא בסדר, הוא כנראה לא בסדר, זה לא עין. אם את תחזרי בתשובה שלמה, תשני את האורח חיים שלך, תשני את הסגנון לבוש שלך, תשני את הסגנון דיבור שלך, את ההתנהגות שלך, תהיה בן אדם באמת בעלת תשובה אמיתית. יבוא גבר, יכיר אותך, את הטוב לב שלך, את ההתנהגות הטובה שלך, את המידות שלך, ויציא לך נישואים, ואחרי זה הכל יבוא. אבל את נותנת את הכל מהר, עושה את הכל מהר, נשארת כמו שהיית, רק עם יותר אמונה פנימית. ואת נשארת אותו דבר, אז מה קשור העין הרע או עשו לי שחור? מה זה תשובה? תשובה זה שתנו את המעשים שלך. זה אדם התנהגתי ככה, היום אני משנה. זה מה שהשם רוצה. שומר, התנהגת לא יפה, תגיד אבא, סליחה, אני מהם משתנה. ילד בא לאבא שלו. אבא שלו לא מביא לו משהו כבר כמה ימים. הולך עושה עשרת כישופים? הולך עושה עשרת עין הרע מאבא שלי? אבא לא מביא לך כי לא מגיע לך. תעשה שיגיע לך, תבוא לאבא. אבא, סליחה חיים שלי. נהגתי לא יפה לך, אבא. כפר עליך, לא מגיע לך, אתה עושה לי רק טוב. נכון, הימים שקצת קשים לך, לא עשת לי טוב. אבל כמה טוב עשת לי, אבא, אני לא אשכח לך את זה. אבא, אני מוכן, אני זהו. פגעתי בך פעם אחרונה, אני בחיים יותר לא אפגע בך, אבא. מהיום, מה שתבקש, אני עושה אבא. אז אבא ינסה אותך יום, יומיים, שבוע, שבועיים. יש כאלה כמה שנים, יש כאלה כמה ימים. ובסוף שהאבא יראה שבאמת עשת תשובה שלמה, חזרת להיות ילד טוב, הוא ייתן לך. אבא שלנו זה אבא שבשמיים. אתה מרגיש שהוא לא נותן לך, אתה עושה עשרת כישופים? מה אתה עושה? אתה עושה ללכת להוריד עין? אתה משוגע? אבא שלך יכעס עליך עוד יותר. הוא אומר לך, לאן אתה הולך? הבעיה שלך זה איתי, לא שם, איתי. איתי אתה לא בסדר. תהיה איתי בסדר, הכל יהיה בסדר. לכן קהל קדוש היה מאוד חשוב להעביר את הנקודה הזאת. רוני, כל כך הטעו אותנו, כל כך הרבה לוקשים מכרו לנו, כל כך הרבה שיבשו אותנו, שנהיינו מאמינים בהכל, לא בקדוש ברוך הוא. נהיינו מאמינים בכל הכוחות כולם, לא בכוח של השם יתברך. לא, אבל יש לזה סיבות. יש לזה עילת העילות, סיבת הסיבות, ושליט על כל העולמות. לא הולך לך כי תחפשי איפה אני לא בסדר. לא זז לך כי משהו את תקעת עם המעשים שלך. שאת תבואי אליי תגידי שאני מושלמת הרב, ואני צניעות וקדושה וטהרה ושמירת עיניים ותפילות ולא מפספסת, קלה כבחמורה מחמירה ותעשה עושה ולא תעשה לא עושה, והרב ובאמת כמה שנים שאת בעלת תשובה ואת, ואז לא הולך, נמצא לך פתרונות. אבל אדם בא אליך ואומר לך, תשמע רבנו, אני כבר מרגיש 3-4 ככה חודשים
שמישהו שם לי עין, וואלה, כלום לא הולך לי. מה אתה אומר? מה אתה עסוק שלך בחיים? לא משנה, רבנו, מה קרה? לא יודע, רבנו, אני באמת, העסקים שלי היו פורחים, הכל היה פורח. לא יודע, רבנו. מישהו מקנה בי פה באזור, רבנו. אמיתי, היה לך את כזה, אמרתי, מה אתה עוסק? אומר לי, מוכר סמים. וזה שמו לך עין, יא משוגע. צריך לשים לך מטען חבלה במוח, יא משוגע. איזה שם לך עין, אתה מבין? רק, אמרתי לו, אל תל... לא, אני מחפש מי שיעשה לי איזה תיקון, יחזיר לי את הקו שלי נחלש, הוא אומר לי, כאילו מחלק שוקו ולחמני ארוני, איזה בן פורט יוסף, הקו שלו נחלש. אמרתי לו, לא, דה לך דווקא, אני לא חושב שיש לך עין, אז מה יש עליי? כי שוב? אמרתי, לא, אתה נראה לי בתוך איזה ענן, תצא מזה שנייה כפרה עליך. יש עליך אהבת השם. איך אהבת השם? רבנו, הייתי מביא 200, עכשיו אני מביא 45 בחודש, זה לא מספיק לי. יש לו אף בן פורת, יוסף, סניף המסניף. אבל איך השם אוהב אותי, אומר לי. אמרתי, השם מת עליך. איך? אמר, השם רוצה שתצא מזה. השם רוצה שתצא מזה. עכשיו הייתי בשיעור ראשון שלכם פה בדימונה, בא לי אחד בסוף השיעור, אמר לי, רבנו, אני ישבתי כמה חודשים בכלא על הסמים וזה, השתחררתי, מה, הרב יכול לברך אותי? אמרתי, אני מברך אותך שתעשה רק טוב לעם ישראל. ואני מקווה שהזמן שישבת עשה לך טוב. להבין שזה לא פרנסה משמיים, זה פרנסה מהשטן. תודה רבנו, תודה. קהל קדוש, אני אומר, אני שואל שאלה את האנשים ששומעים את השיעורים שלי, מה החטא שלי מולכם? מה החטא שחטאתי מולכם שאני רוצה להציל אתכם בלהאמין בבשר ודם? באמת. לפעמים אני אומר לאנשים, מה אתה יוצא עליי? מה אתה בז לי? לא למדת, אתה למדת איתי פעם, אתה היית איתי בסיום מסכתות, אתה יודע מה למדתי, מה לא למדתי, אולי אני לא מספר לך מה למדתי, אולי אני מספר לך שיש לי תעודה או שניים, מאיפה אתה יודע, אולי אני לא גאוותן כמו כולם, שנכנסים למשרד ורואים את כל התעודות שלהם, אצלנו רואים רק תודות על משפחות שהצלנו, ולא שום תעודה אחרת, למה אתה ישר בז ואתה מקלל, למה אני רוצה להציל אותך מהתומה הזאת, אני רוצה להציל אותך מזה שתאמין שהוא הציל, או הוא יציל, או הוא הסיר, או הוא יסיר, או הוא ניקה. אני רוצה שתאמין שזה רק הוא יכול, בחיני חינם. אתה מבין, התורה היא כל כך תאורה, כל כך נקייה, רוני. רבנים הרסו אותה. רבנים שלא רבנים, רע בנים. הקרבים, ערב רב, לא רב, הוא ערב רב. לקחו את התורה שלנו ועשו מנה סחר מחר, עשו מנה קט, עשו מנה של גויים, כמו מוסלמים, תקשרים, מסרים, אלוהים דיבר איתו, אלוהים מסר לו. תראה, אני יכול להאמין שאתה מדבר עם השם, אבל שהוא מדבר איתך זה הזיה. אני מאמין שאתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, אני מאמין שכולכם פה מדברים עם הקדוש ברוך הוא, אבל אם אחד יגיד לי שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו, הוא צריך שלוותה. לא, מה לא? השתבשנו. אני בשיעור הזה רוצה רק דבר אחד, דימונה, תחזרו להאמין רק במלכותו, התברך של השם, התברך בעולם. אנחנו בכזו בעיה חמורה שצריך לעשות פה עם גרניק לנקות אותנו. ממש צריך לבנות עצמנו מחדש באמונה תמימה בהשם התברך. אבא הכל יכול. רק תאמין בזה. אבא עושה את הכל, נכון. רבנו, הנכדה שלי מעוקבת זיווג. אני רוצה שתתחתן כבר השנה, אמן. את צדיקה, סבתא לי. הנכדה שלך צדיקה. יש סיבה שהשם מעכב. אולי אני אתקשר לאיזה מקובל, רבנו? תתקשרי, צדיקה שלי. אני מאוד אוהב אותך, אבל למה המקובל הזה? מה הוא יעשה? מה הוא יודע לעשות? שהשם לא יודע. השם עיכב את הנכדה שלך, כי מה היית רוצה? את הנכדה שלך, אחרי שהיא חיכתה שנים, תתחתן ותתגרש עם בטן? זה עדיף. שתתחתן ותיפול עם אחד בעל חוסר מידות, בלי ערכים, שחקן ששיטה בה. למה לא לקבל את ההמתנה הזו כאמונה שזה לטובה? שהשם לא שלח את הבעל, כי יכלה להיות היום במקום רווקה בת 35, גרושה פעמיים בת 34. למה לא להאמין? לא, אולי יש משהו שחוסם. המוח שלנו.
חוסם לנו את אותנו מהשם בשטויות שמדמיינים. לא, אני מאמין שאיזה זוג עשו לו. טוב, תביא, תשע, אני רוצה לשאול שאלה אמיתית על הזוג. הם היו זוג טוב, מסתדר? לא כל כך. הוא היה נאמן לה? לא, האמת הוא בגד בה. נו, אז מה קשור עין? נכנסה אישה בדמות שטן. נכון יותר, שטן בדמות אישה. גרמה לגבר להתאהב בה. נתנה לו כנראה משהו שהוא לא יודע, שאולי הוא לא קיבל לפני. שיטתה, שיחקה לו בלב שלו. כן, אבל איך זה הגיוני? בסדר, אתה צודק. אז יכול להיות שלא עשו להם עין בזוגיות. יכול להיות, רבנו. אבל שהוא יעזוב את הבנות שלו? זה כבר כישוף, רבנו. אבל מה, אתם לא יודעים שיש כוח לאישה לגרום לגבר גם לזרוק את הילדים שלו? לא צריך כישוף. היא פשוט נותנת לו את כל מה שהוא כביכול תאהב לטעום. שיפשה לו את המוח, טמטמה לו את המוחין, פירקה לו את המוח, כמו שטן פירקה לו, שרפה לו את החיים, והבינה, נתן לו להבין שזה או אני או כולם, אבל זה אני. ואז הוא בחר בה על פני כולם, וויתר על כולם בשבילה. ומה קשור כישוף ועין? הבן אדם בגד. הבן אדם עשה מעשה שאסור לעשות. התאווה שלו, המעשה שלו, הוא זה שהפיל אותו. לא עין. אלף מחשפים ובעלי עיניים ישבו עד מחר, אני לא מאמין בהם. כי אני מאמין שאם אני אעשה טוב, יהיה לי טוב. זה אמונה שהשם רוצה מאיתנו. לקחו לנו את זה. רמב"ם מפורש. רמב"ם מפורש כותב את זה. אומר הרמב"ם, אוי למי שמאמין בזה. הרב עובדיה כותב, אוי למי שמאמין בזה. במחשפים, בעין הרע. רבנו הרב עובדיה. אומר, זה עבודה זרה של הדור. רבנו הרמב"ם הקדוש. אומר, זה עובדי עבודה זרה, עובדי אלילים. צריך להכיר את זה. אז שאני אומר את זה, הוא לא יודע מה הוא מדבר. אין בעיה, אז אתה צודק, אני מטומטם, אתה צודק, אתה צדיק, לך לאל המקובלים, יסירו לך, יעיפו לך, הם יסירו לך את הכסף מהכיס, יא מטומטם. הם יסירו לך את אמונה מהשם, יא מטומטם. רוני, בשיעור הזה, הייתה לי מטרה אחת. יש הרבה גמרות על עין רעה, עין צרה, רע עין, טוב עין, משנה באבות. כל הגמרה מדברת על העין שלנו על אחרים. שהעין שלנו תהיה טובה על אחרים. מי הוא מבורך? טוב עין. למי מותר לעשות, לתת את הכוס של הקידוש, לקדש? בסוף ברכת המזון בזימון. לאחד שהוא טוב עין. הגמרא אומרת, לא רונן. זאת אומרת, מפה אתה למד שמה ההבדל בין עין רעה לעין טובה? זה עין טובה שלי על אחרים. זה חיים יפים. אני שמח. מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים, אוהב ימים, לראות טוב. אתה אוהב ימים? תראה טוב. תראה שטוב לא תשמח. תראה, בכל דבר שקורה בעולם, שזה לטובה, יהיה לך אריכות ימים. אבל אתה לא רוצה לאהוב ימים, אתה רוצה לקצר ימים, תראה רע. לא העין הרע, העין שלך רע, בגלל זה קיצרת ימים. מה זה טוב העין הוא יבורך? שחבר שלי בונה עכשיו עוד בית, פתח עוד עסק, יש, אבא, יש. מה זה העין רע? מה זה מתלמידיו של אברהם, אבינו לתלמידיו של בלעם הרשע, תלמידיו של אברהם, נפש זה, עין זה, ובלעם זה עין. מה זה עין הרע? צרי עין. כל הזמן מסתכלים בזה שלמה הוא קיבל ואני לא, למה יש לו ואני לא, איך הוא מצליח ואני לא, מזה הוא נכשל. מזה 99 מתים ואחד נשאר. אני יכול להביא לכם כל גמרא. כל גמרא. לעבור איתכם אחד אחד, היום קצת דגדגתי בשיעור, הבטחתי לצור ככה, שנדבר על הנושא הזה. קצת ככה, איך אומרים? ככה, התפלפלנו קצת, בקצת דברים, קצת סברות, קצת היגיון. אבל לקחו אותנו
לכיוון איזה קבלה, קבלה מעשית, קבלה של זה, קבלה, הכל בסופו של דבר זה קבלות. תאמין לי, השם מדירוני. קח ילדה מסכנה מחר שאין לך להתחתן ותן לה 100 שקל יותר טוב מכל הקבלות שאתה יכול לקבל, תאמין לי. עולם כתוב חסד ייבנה. טוב עין או יבורך. יש לך עין טובה, אתה עוזר לאנשים. אנשים מאמינים, בוא נסיר, בוא נוריד, בוא קח אותי לאחד שרואה. מה הוא רואה בחיית? הוא לא רואה כלום חוץ מתכיס שלך. תפסיקו עם זה. יש לי בעיה עם זה שהאחים שלי, העם שלי, נופלים אצל הנוכלים הכי גדולים, ולצערי רובם רבנים, שמשתים בעם שלנו. רוב אלה שטוענים שהם מקובלים, הם עשירים גדולים. כי אנשים פשוטים, ששולחים אותך לאלוקים, אין להם הרבה שכר מזה בחיים. רק שכר משמיים. לשלוח אדם לעשות תשובה, זה לא מביא פרנסה. לשלוח אדם ששגה לקדוש ברוך הוא לבקש סליחה, זה לא משפר את הכלכלה. אבל לקחת בן אדם ששגה, ולהפוך את זה לפרנסה, זה עושה פרנסה גדולה. איך אמר לי פעם, רב פלוני, שאני מאוד אוהב, אמר לי, פנצ'ר מאחר לא יכול לפרנס את הבית אם אין פנצ'רים לאחרים. ורופא לא יכול להתפרנס אם אין מחלות לאחרים. ופחח לא יכול להתפרנס אם אין תאונות שעושים אחרים. אומר ונהיה טרנד שגם רבנים לא יכולים להתפרנס אם הם לא מחרטטים אחרים שיש להם בעיות בחיים. הם רק לא אומרים להם שהבעיה היחידה שלהם זה הפגם, החטא, העבירה והמרחק מהשם יתברך. כי אם יגידו את זה, הרבנים יישארו עניים. כי איזה רבנים מעריכים? לא את זה שאומר לך, לך להשם, תבקש סליחה ממנו. לך תעשה תשובה. לך תשנה את עצמך. כזה אחד, הוא לא רואה, הוא לא רואה, הוא לא רואה עליי. הוא שלח אותי לעשות תשובה, מה? הוא לא רואה. את מי מעריכים? שנייה, עמוד. אתה, איפה היית גר? בארצות הברית, רבנו. אוי, היית עם גויה. מי לא היה עם גויה שם? שאם הוא לא פגע, זה 90% מהיהודים בארצות הברית, אין גויה. אני לא מקנטר, כן? אבל לאלה שבאים לרב הזה, מי באים לרב הזה? מה, חסידים באים לרב הזה? מה, קדושים באים לרב הזה? באים האנשים, עמך ישראל, צור. שיעשו שטויות, באים לרב עכשיו. אוחזים ברב, אין להם במה לאחוז. הם באים, המסכנים האלה באים לתמי הזה. אז אם הוא לא פגע, בול, אומר, לא התכוונתי, היית. היה לי אחד כזה. התכוונתי שנגעת. טוב, מי לא נגע בגויה בלי כוונה, כיף שלום, שהיה משהו חילוני. וואי, וואלה, שנגעתי בגויה, אומר שזה אוי, זה כמו שבאתי עליה, וזה, וואי, וזה, מה? מה אומר? אומר, ואומר לי שהתיקון של 3,500 דולר, הוא ינקה אותי והכל יעבור לי. קח פסל של ישו, קח פסל של מריה, יום ראשון, לך לכנסייה, תעשה הללויה. זה מה שעשית עכשיו. תפסיקו. תאמינו בזה שאתם עושים טוב ויקרה טוב. תאמינו בחסד, תאמינו בטוב, תאמינו ביושרה, תאמינו בזה שאתם לא משקרים, בזה שאתם לא גוזלים, בזה שאתם צנועות, קדושות, תאורות, שבעקבות זה יבוא לכם הבשורות הטובות. אל תאמינו שהוא ראה עליי והוא תיקן אותי והוא ינקה אותי והוא, מי הוא? בשר ודם. יש מלך לעולם. את זה לא מלמדים כי זה לא משתלם, צור. זה לא רווחי. מי שמלמד ללכת אל השם, להאמין רק בהשם, אז הוא בעצם מסיר ממנו את הסיכוי שישלמו לי ויתפסו מני ויחזיקו מני. כי אם אחד יוצא מאיזה רכב פאר ומנשקים לו את הידיים ונוהגים לו ויש סביבו 200 מכוניות שמלווים אותו, אז הוא רב גדול. אבל מי שנוהג לעצמו כי הוא אדם פשוט, כי הוא חוסך את הכמה שקלים האלה כדי לשלם לעוזרים ולצלמים שלו, אז הוא אדם קטן, למה הוא פשוט. במדינה הזאת, בעם הזה נהיה פשוט, זול, לא שווה. יוקרה, פרסטיג', נשיקות, עוצמה, כמות, שווה. ההפך הוא נכון. כמה שאתה יושר יותר פשוט,
יותר ענב, יותר עמך ישראל, יותר מחבק, יותר ניגש, אצל השם זה יותר שווה. משה רבנו היה איש האלוהים, ענב, פשוט, רוני, עולה להר נמוך, מוריד את הראש, יורד למטה, עושה רצון השם יתברך. צועק על עם ישראל, מרים את הקול על עם ישראל, ככתוב בנביא הרם, כשופר קולך להגיד לעמי פשעם, לבית יעקב חטאותם. היה צועק, אחרי זה היה בא להשם, אומר המדרש ובוכה, רחם עליהם אבא, זקנים, עם טועה לבב הם, הם טועים, הם לא אשמים, הם נדבקו בערב רב, זה לא הם אבא, יורד למטה, אתם, ספר דברים שלם, תראו את הספר דברים. לא, אבל היום מה מתפרש? אם אתה מדבר בנחת, ואם אתה מדבר ברוגע, והכל כף זכות, ואתה לא אומר לאף אחד שהוא חוטא, בעמך כולם צדיקים, וכולם תאורים, ואתה מדבר בשקט, אתה קדוש, או תגלו שזה הכי תמה. תזכרו את זה. יהיו דבריך בנחת, בנחת שאני נפגש איתך בארבע עיניים. לא שאני עומד מולך עכשיו ויש לי הזדמנות לתקן אותך ולשנות אותך ולהסיר אותך מהרעה שלך. פה אני צריך לצעוק עליך. פה אני צריך להרחיב לך. בית כנסת נקרא בית אבלים. טוב ללכת אל בית אבל מלבית משתקי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. מה זה בית אבל? מה זה בית אבל? בית כנסת. למה? פה אדם צריך להצטער. למה להצטער? לגלות כמה הוא רחוק מהשם. כמה הוא חוטא לתורה היפה הזו. תן לו להצטער פה שיצא מכאן. יעשה תשובה. רוב האנשים שמתחזקים זה משיעורי תורה. איזה שיעורים? שהוא מבין שעשיתי רע. הוא מבין? אני רחוק. הוא מבין? היום גיליתי שאני עברתי עבירה לפני כמה שנים. לא ידעתי שזה אסור. איך גילית? אחד בבית איזה צעק שם אמר שחס ושלום לתת למישהו 10,000 ואחרי חודש הוא יחזיר לי 10,500. 500 זה ריבית, אני פעם אחת עשיתי את זה. לא ידעתי שזה אבון, שבגלל לא מתים ילדים. ככה אמר הרב, כן. מה עושים? מה עושים? אם תלך לרב תמה על 500 שקל שלרווחת, הוא יוצא ממך 50,000. יתקן אותך, הפנצ'ר מאחר. אם תלך לרב צדיק, יגיד לך, הלוות בריבית, כן. לא, הלוות? לא, זה יצא לבה, אבל פחד פעמי. נתן לי עם רווח. איפה הוא? גר פה, איפה פה, פה בכולם. פה, לך אליו, בקש סליחה, תחזיר את ה-500. ומה? וזהו, עשת התשובה. לא צריך שלם משהו, כלום, צדיק שלי. אם תן לו שקל יותר, עכשיו הוא יהיה מלווה. למה? תן לו 500. לך להשם, אבא, סליחה, לא ידעתי, אביתי, פשעתי, חטאתי, אבא, אני אף פעם לא אעשה את זה, אבא, אתה יודע שאני אעשה את זה. זהו, וכל מה ששמעת, לא עליך מדובר. על הכל יש תשובה. מה, לא צריך שלם רבנו? לא, זה חינם. מי אמר? התורה. ראית פעם שמישהו עשה תשובה אם שילם כסף בתורה? איפה זה כתוב, תראה לי? רבי עקיבא שחזר בתשובה, שילם מטלטלים מהכסף שלו? לא, איפה זה כתוב? לא כתוב. אבל היום, היום, נכון, היום, בדיוק היום, נבלתם, נכון, היום, נכון, היום עשו מזה סחר, היום עשו מזה מסחר. ברגע שיש עין, ברגע שיש את כל המיסטיקה, יש הרבה כסף לשקרנים. ברגע שאתה מסיר את זה, אז אתה פוגע בהם, הם יצאו עליך, יקראו אותך. אבל לפחות הרווחת דבר אחד, שלחת את כולם לאלוקים. הלוואי שהעסקתי את זה. קל קדוש, דרך אגב, גם לגבי עוסקים בתומה. אז שתדעו, כתוב שיש ירידת הדורות, נכון? אז גם מבחינת השמות, המספרים, הקבלים, כל העניין הזה, כל התומה, זה כבר לא שייך. פעם אנשים ידעו איך לתמה, ידעו איך לעשות, פעם ידעו. היום לא יודעים. יש, כמו שיש ירידת הדורות בהרבה דברים, גם בזה, זה כבר לא נחשב. היום אומר רבי נחמן ברסלב, פשוט, היום כל המטרה של יהודי רבנו בעולם, זה פשוט להיות אנשים טובים ופשוטים. זהו. כן, זה אמר הרב הצדיק האדמו"ר אייל גולן, לא פשוט להיות פשוט. סבא שלי, סבתא שלי, חיו שנים, הביאו ילדים, קנו בית, הסתכלו, עין, מה, עין, מה. היה להם כלום, אבל היה הכל. היום מהשיגעון שיש הכל, השתגעו, אין להם כלום. התחרפנו. אין את העבודה התמימה. כתוב, תמים תהיה עם מי? עם המסיר? עם המסיר שומנים? עם המחשף?
עם מי? עם גרגמל? תמים תהיה עם השם אלוקיך. אומרת התורה, אומרים רבותינו, דור שבא בו משיח, אחד הסימנים מורידים תמימותם של ישראל מישראל ומעבירים את אמונתם לבשר ודם. זה אחד מהסימנים של הדור האחרון. יבואו אנשים, כביכול נראים קדושים, רבנים, זקנים, לבנים, סוגרים עיניים, מדברים עם תליתות, מדברים עם השם, הוא מדבר איתם. והם לוקחים את התמימות שלך שהיה לסבא שלך וסבא רבא שלך ולדורות שהתמימות עם השם פשוטים. עם נעלי הבית הולכים לבית כנסת עם הקסקט הפשוט ככה, עובדים את השם 40 דקות תפילה של 10 דקות ערבית, שחרית 7 שעות בתמימות, בוכים, מתפללים על עם ישראל, התמימים האלה אין אותם היום. זה סימן לדור שבא בו משיח. הם היו תמימים, שנאמר תמים תהיה עם השם אלוקיך. היום באו רבנים, הורידו את התמימות מאיתנו, שרון. הורידו ממך את התמימות שלך. אתה כבר לא תמים. אתה היום מאמין, הרב הזה, הרב הוא, הרב הצדיק, צדיק בלעיר, הקודש קודשים, הרב... שטויות. עוד התגלו דברים על רבנים, השם ירחם. על גדולי עולם. על אנשים שאתה חושב איזה קדוש בן של הקדושים, התגלו עליהם כמה הם רמאים, בעלי און. מחזיקים מאות מיליונים בבנקים, מיליארדים, מיליונים בבנקים, מיליונים, בזמן שבקהילה שלהם, לאנשים שלהם, אין מה לאכול. תאמין לי. תאמינו לי. יום אחד זה יתגלה, אני לא יכול להגיד פה מצלמות. יום אחד זה יתגלה. שאותם קדושים, אותם צדיקים, התגלו כהרמאים והנוכלים הכי גדולים. קהל קדוש, רגע נפלא שאני מסיים. מטרה אחת הייתה לי בשיעור ולוואי שהעסקתי אותה. שנהיה תמימים עם השם. שנאמין רק במלכותו יתברך. שנאמין בהשם אחד ושמו אחד. שנאמין שיש רק אחד, שהוא עילת העילות, סיבת הסיבות, ושליט על כל העולמות. הוא השולט על הכל וכולם. אין עוד מלבדו. מלך העולם. שזה לא רק במילים, שזה יהיה גם במעשים, בתכלס בחיים. רגע לפני שאני יוצא. אתם פה בדימונה, בעזרת השם אצלכם אולי עניין עזה והרצועה, בעזרת השם שזה לקראת סיום במהרה, נראה שבאמת השתבח שם עולד ישראל עושה מהלכים, לצערים הרבה אבדות ודמים ואבלות מאוד קשה. גם היום נהרגו חיילים רבים, חלקם כבר פורסמו וחלקם עוד לא, על... כן... חלקם כבר פורסמו גם בבוקר וגם בצהריים, פעמיים. ולצערי עוד חלק לא, ואני מקווה שלא יהיו יותר. אבל בעזרת השם, עניין עזה יוסר, בעזרת השם. אבל כשזה יוסר, אז יוסר פצע מגוף. המכה האמיתית, המצרה האמיתית, עומד להתחיל בקרוב בצפון. עזה, התורה אומרת ששם יהיה עניין מסוים. אבל מצפון כתוב, תיפתח רעה. לא מאז תגיע רעה. אני לא רוצה לחשוב מה יהיה שתיפתח המלחמה בצפון, והיא תיפתח. אני אומר לכם שתיפתח מלחמה בצפון. אין ברירה. כתוב בגמרא סוטה ממתת עמוד ב' הגליל יחרב. אתה יודע מה זה יחרב? זה פירוש אחד. יש פירוש שני, שבית ללא שדרים בו הוא בית שנקרא חורבה. החידה כותב שנכנסים לבית שלא דרו בו צריך לעשות כמה מהלכים כי יש שם שדים. לא נכנס לזה עכשיו, זה לא לנו, אבל בית שלא גרים בו נקרא חורבה. אתה יודע שרוב תושבי הגליל מפונים מבתיהם. לא הגיוני שארגון
על גדר מבריח עשרות אלפי תושבים. היום הגליל חורבן. בתים ריקים. אין אנשים בבית. אנשים מפחדים לחזור לבית. ואני רוצה להגיד לכם שזה ייפתח וזה ייפתח, זה כבר לא פצע בעזה. זה כבר עולם אחר. ואם זה ייפתח וייפתח, לפי כל מה שאני מבין, איראן הפעם לא תעמוד בצד. כי מי ששולט על כל הרוע כאן זה איראן. וישראל כנראה לא תשב בשקט. אם תשב, צריך להעיף אותם ברעש גדול מכאן. כי איום כזה צריך להסיר אחד ולתמיד. מספיק. עם ישראל זה עם שכל יום מאבד אנשים, חיילים, ילדים, אזרחים, פיגועים, טילים, מלחמות. כל יומיים מבצעים. נהיינו פה כמו רמי לוי. בשביל דור העתיד ודור הילדים של כולנו, צריך להסיר את האיום הזה מאיתנו. וייתכן וישראל תעמוד במצב של אין ברירה. אתם יודעים, אף אחד לא רצה פה מלחמה עד שלא הגיע 7 באוקטובר. כפו עלינו. לך תדע מה יעשו האיראנים וחיזבאללה שיקפו עלינו גם את זה. אין איש יודע מה יהיה. כמו שאני רואה את המצב ואני לא רואה ולא מדבר, בטח לא מדברים איתי מלמעלה, אבל כמו שאני מבין את המצב, המצב לא טוב בכלל. ושזה ייפתח מצפון, זה יגיע גם ממזרח, והחותים מאיימים, וישראל כבר אמרה שאם זה ימשיך, היא תתקוף לבד את החותים, בין עם עזרה צבאית של אמריקה או בלי. ולך תדע לאן זה מתפתח ב5 שניות. אנחנו נמצאים בחבית נפץ מטורפת במזרח התיכון, שדברים כאן משתנים ברגע אחד. ואתם, דימונה, אני לא יודע כמה אתה יודע את זה, רוני, אבל החלום הכי מתוק של איראן, אני לא יודע כמה אתה יודע, זה לתקוף 2 יעדים במדינת ישראל. זה תל אביב ודימונה. הסיבה שלהם שתל אביב, זו כאילו, זה לב המדינה. ודימונה, אם הם יפגעו בקור, אז הם טוענים שלא צריך לעשות שום דבר כבר. הכל יעשה לבד כאן. כי אנחנו עדיין מפחידים אנשים בזכות האטום שיש לנו בדימונה. אז איך מסירים את האיום שלנו על אחרים? פוגעים בדימונה. אז רוני, אני רוצה להרגיע אותך. אתה רגוע. יש לנו את הלחמניות שלך כפרה עליך. יש לנו את המאפייה שלך. והיא עושה הרבה חסד. ויש שתבח שמו לעד. אני רוצה להרגיע אתכם שכל עוד אנחנו נעשה מעשים טובים, נמשיך להתפלל, נמשיך רק בו להאמין, נסיר מאיתנו את העבודה זרה, נסיר מאיתנו אמונה בבשר ודם ומסירים, או מסירי כישופים ומסירי שומנים. נתחיל להאמין רק באלוקים ננצל. השם רוצה מאיתנו דבר אחד. תאמינו בי. רק בי. שנאמר, שמה? ישראל, תשמעו ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. יש רק אחד שיכול לשנות לך, להטיב איתך, להרים אותך ולעשות הכל איתך. זה אני. אם אתה מאמין שזה הוא, הסרת אותי ממך. עכשיו הוא יכול עליך. עכשיו תפגע בך עין וכל מיני לא יודע מה. תאמין בי, אומר השם. דור האחרון אומר ספר המצוות. דור האחרון, מי יאחוז וישאר? מי שיחז באמונה שהכל מהשם. אבא, הכל ממך. אבא, אתה יודע מה אתה עושה, ומה שאתה עושה, אבא, כפרה עליך לטובה. אבא, נכון, לא טוב, נראה לא טוב, אבל אבא, אני יודע שזה לטובה. להאמין רק בו. איך אמרת לי, רוני, באחד השיחות? מה זה משנה? יהיה, לא יהיה, מה יהיה? מה שצריך לקרות יהיה. אני עושה את שלי, הוא יעשה את שלו. ופה הייתי בטוח שאתה תצליח. זהו. פה הייתי בטוח שלא יקרה שום דבר רע. אם זו אמונה כזו, השם נותן שכר על אמונה כזו. נכון, יכול להיות שלא יהיה טוב, יהיה הרבה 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 רע. אבל לפחות נעשה לעצמנו טוב בכל הרע הזה. שנאמין שיש טוב אחד שיורד ממקום אחד, וזה מלמעלה. זה השם אחד. הלוואי שאת זה לקחנו מהשיעור הזה. להאמין במלכותו יתברך. דימונה, איזה כיף שהייתם. איזה כיף ששמעתם.
איך היה השיעור הבן של שרון? פיקס. כן? איזה מס השיעור חזרה. מספיק, נתן עם השטויות שלך, מספיק. רוני הביא אותה, אתה הברחת אותה, חלס. דימונה, רגע לפני שיוצאים מכאן. אני רוצה להגיד לכולכם תודה. לשי המתוק שכבר הרבה שנים איתי. לרמי לוי. הזכרתי את רמי לוי מקודם, אז אפרופו רמי לוי. רמי, נתן, רוני, שרון, הבן, הבת של, נכון, הבת של סיוון. הייתי בשיעור של לעילוי נשמת הסבא שלך, נכון? זיכרוני אינו מתני. אז תמסרי לאמא שלך באמת באמת את הערכתי, ואישה מאוד יקרה, סיוון, תמסרי לה שתמשיך להיות חזקה. הימים שלה קשים שעברתי איתה בזה שאיבדה את אבא שלה. אחת השיחות הכי קשות שלי אי פעם עם מישהי שאיבדה אבא. ראיתי הרבה אנשים מאבדים הורים, אבל לא ראיתי הרבה אנשים שככה קשה להמשיך את החיים, קשה להמשיך את החיים אחרי איבוד הורים. בדרך כלל, הורים שמאבדים ילדים לא יכולים להמשיך. אבל ילדים שמאבדים הורים ממשיכים. סיוון הזאת לא יכולה להמשיך. קשה לה. הייתה מחוברת מאוד לאבא שלה. שהקדוש ברוך הוא יזכה את האבא שלה גם בשיעור הזה לעילוי נשמתו יהיה, לנשמת הסבא. קהל קדוש, צור המתוק, אהוב שלי. אני אוהב אותך מאוד. חבר, ידיד, איש יקר. איש מתוק, עם חיוך כובש, בן פורת יוסף. קהל קדוש, כל השמות שיש פה ואני לא מכיר, או שיש פה ואני ככה בלי משקפיים לא מזהן. אני מודה לכם שהייתם, נשארתם, שמעתם. דימונה, אל תדאגו, הקורס שלכם יישאר עומד על הרגליים, ואימך שימה מפלואם, ואלפים ומיליונים כמוהם, לתאומות ים, יתבעו שם, במהרה אמן ואמן. קהל קדוש, אם היה פה משהו שפגעתי במישהו, מישהו נפגע, או מישהו לקח את זה קשה, או באמת, הוא נפגע, מה שאמרתי, אני מקווה שפגעתי בול, היה לי תענוג השיעור הזה, היה לי קודש איתכם ככה, תענוג גדול במקום המקודש הזה, שנעשה ונצליח תמיד, קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה, אמן ואמן. לפני שנצא שלושה דברים, ראשית, מי שרוצה לדעת מתי נהיה שוב בדימונה, רוני שיהיה בריא עד 120, ושיצליח והשם יצליח אותו, תמיד מזכה אותנו ככה עם צור ועוד החבר'ה פה המתוקים להביא אותנו לדימונה תמיד ברוך השם לפחות פעם בחודש מבחינתו זה פעם בשבוע אז מי שרוצה לדעת מתי אני בדימונה אם רוני מזמין או אחר מזמין לא משנה מי שרוצה לדעת מתי אני בדימונה שוב נתן לכם מספר טלפון שמרו בזיכרון של המכשיר את המספר שלחו הודעה צרפו אותי שם ועיר יצרפו אתכם גם בבית לצופים בכל עיר שאתם גרים בה ורוצים לדעת מתי נהיה בעיר שלכם יום לפני או באותו יעדכנו אתכם שיש שיעור, בתנאי שתצטרפו. איך מצטרפים? אני אתן מספר, שומרים בזיכרון, באנשי קשר, שולחים הודעה למספר הזה, צרפו אותי שם, עיר, ככה נזהה אתכם ונשלח לכם יום לפני או באותו יום שיש שיעור. המספר להצטרפות הוא 050-63-222-63. אני אחזור. המספר להצטרפות 050-63-222-63. 6-3. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, המספר להזמנת שיעור תורה 052-977-1033. דבר שלישי, רוני, בשמי, למה? להזמנת שיעור תורה 052-977-1033. רוני, בשמי, בשם כל הקהל כאן, צור אהוב שלי, רמי, נתן, שרון, כולם, שיוש, בשמי ובשם כל הקהל, אני מודה לכם שאתם מזמינים אותנו לכאן לדימונה, מזכים בית כנסת ככה ברוחב מלא, ככה בין פרוצף עד אפס מקום, לראות ככה את המקום הזה בדימונה, בפעם השנייה היום, באמת, תענו גדול לעיניים, ואני מקווה שאמת התחזקנו, התחזקנו? כן? קיבלנו על עצמנו להאמין רק בהשם? לא נחרטט את עצמנו עם עין, שמיים, קהל קדוש, קהל קדוש, השיעור הזה, רק שתדעו, הוא להצלחת כל חיילי צבא הגנה לישראל, ולעילוי נשמתם של כל החיילים, ולהצלחת רוני המתוק, שיצליח בכל מכל כל, הוא אהבה ואהובה ואמן ואמן, ול... לעילוי?
החטוף שחזור הביתה לשלום, סגב, בן גלית, בן גלית, שיחזור הביתה במהרה, אמן. אוקיי, כן. הבן של השם ירחם. קהל קדוש, אני רק רוצה להזכיר שבמקום הזה יש שיעור קבוע בבית הכנסת, מאיר ישראל, כל יום שישי בשעה 21:00, וכל יום יש פה לימוד בשעה 20:00. אז מי שרוצה, זה המקום באהבה. דימונה, בעזרת השם תכף באהבה, דימונה, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.